מגדלי אלון, זוג מגדלים בני 40 קומות ובעיצוב ארכיטקטוני מרשים, הממוקמים ברחוב יגאל אלון, אשר בלב שדרת העסקים של ישראל. הגישה למגדלים נוחה ומהירה לתושבי האזור, כמו גם למגיעים מחוץ לעיר. המגדלים סמוכים לנתיבי איילון, לאורכי תחבורה מרכזיים, לרכבת מרכז ובמרחק הליכה מתחנת רכבת השלום. בנוסף למיקום המרכזי, גשר יהודי שיוקם מעל נתיבי איילון, עתיד לאפשר גישה מהירה לבאים מכיוון מרכז תל אביב. מאז שאני עובדת במגדלים בסדרת העסקים, הדרך הפשוטה והמהירה ביותר עבורי להגיע לעבודה היא ברכיבה על אופניים. יש לי ישיבת הנהלה על הבוקר. ולמרות שאני מגיע מחוץ לעיר, עוד אספיק לשתות קפה לפני. המיקום של המגדלים מאפשר לי לבחור אם להגיע לעבודה ברכבת או ברכב. הבוקר בחרתי ברכב מאחר שיש לי כמה פגישות מחוץ למשרד. בכלל, מאז שהרחיבו את מחלף השלום והוסיפו נתיב ביגאל אלון, לוקח לי כמה שניות להיכנס לחניון. בשבילי כרגיל. מיד מגיע. הגשר החדש מחבר בין מרכז תל אביב לבין מרכז העסקים שלה, והוא מוביל אותי ישירות למשרד. בבקשה. תודה. החניון של המגדלים עצום ומתפרס על פני 6 קומות. תמיד יש חנייה עבורי ועבור הלקוחות שלי. האזור המסחרי של הבניין מציע מגוון שירותים תומכים, בהם בנקאות, דואר, משרדי נסיעות ועוד. הגישה לכל אלו חוסכת לי זמן יקר במהלך ומעבר לשעות העבודה. אני מארח במשרדי לא מעט עמיתים מחו"ל. הם מיד שמים לב לעיצוב הייחודי ולרמת הגימור הגבוהה. פרויקט מגדלי אלון שם דגש על חיסכון באנרגיה. ובנייתו נעשתה בהתאם לתקן הישראלי ולתקן האירופאי לבנייה ירוקה. סביבת העבודה הנוחה, המזמינה והאקולוגית מתאפשרת תודות לתכונות כמו תאורה חסכונית וזכוכית ייחודית שמאפשרת חדירת אור תוך כדי שמירה על בידוד טרמי. עיצוב הפנים במשרדים מתכתב עם העיצוב החיצוני של המגדלים ומשדר יוקרה וחדשנות. הקומות במגדל גדולות ומודולריות, ועיצובן מאפשר ניצול מקסימלי של שטח הקומה. בזכות הבנייה הירוקה כמעט אין צורך בתאורה מלאכותית בשעות היום, והאקוסטיקה הייחודית שנוצרת מעניקה פרטיות ושקט. רק כשאני מביטה מלמעלה על הנוף של תל אביב, אני נזכרת שאני נמצאת במרכז עסקים עצום. לא מעט לקוחות שלי הם גם שכנים שלי, כאן בסדרת העסקים. לא פעם אפילו נוצרים קשרים עסקיים חדשים עם יתר השכנים. כשאני מארגנת ישיבה גדולה או אירוע עסקי, אני משתמשת באחד מחדרי הישיבות או מאולמות הכנסים המאובזרים שבמגדל. הצמחייה בפרויקט חסכונית במים. לא תאמינו, אבל בכל פעם שאתם מדליקים מזגן, אתם בעצם משקים את הצמחים. מאז שאני עובד במגדל, המפגש השבועי שלי עם החבר'ה עבר למתחם. כשאנחנו יושבים בבית הקפה, אני שוכח לגמרי שאני נמצא ממש מתחת למשרד. את העסקאות המורכבות ביותר, אני תמיד סוגרת במגרש הביתי. מספר פעמים בשבוע, אני מסיים את יום העבודה בחדר הכושר של המגדל. הביתה, אני מגיע כבר אחרי מקלחת. לפעמים כשנגמר פרויקט לחוץ במיוחד, אני מפרגנת לעצמי טיפול מפנק בספה של המתחם. מגדל והראל מזמינות גם אתכם להצטרף למגדלי אלון בסדרת העסקים של ישראל.